טוב שלא הבאתי את ההרכבים הגבוהים שלי. אוי, מפונקת. אני מפונקת. יוני, זה היה רעיון הלא נכון, במקום הלא נכון, בזמן הלא נכון. אני מצטער, אבל זה היה הרעיון שלך. כן. אני התכוונתי להעיף איתך עפיפון. לא בית. בעיר. לשם! אני אלרגית לפריחה הזאת, יוני. הטבע זה לא בשבילי, יוני, הטבע זה בשביל ג'וקים, בשביל נמלים, בשביל חרפושים. לשם! עוד קצת ונחזור. עוד קצת ונחזור. בוא נעיף אותו ונגמור עם זה. רגע, לא כאן. מה זאת אומרת? אז איפה? שם. יגאל, אני אומר לך, אם אנחנו לא אוכלים עכשיו, אני לוקח את הג'יפ ואני נוסע לאכול במסעדה, נמאס לי. תירגע. פררה מארגן את הפיקניק. תן לו להחליט איפה אוכלים. זאת הבעיה, שהוא צריך להחליט. לקח אותנו כבר ל30 מקומות. פה אין אוויר, פה אין ים, פה אין יבשה, פה אין חצץ. די, נמאס לי, אני רעב. הנה השף ניקולאי. נראה איזה תירוץ יהיה לו הפעם. נראה לי שהפעם הולכים לאכול... לאכול אותה. אוקיי, חבר'ה, תקשיבו, אני עשיתי סיבוב בשטח. נו. זה לא מקום מתאים. בבקשה. אין פה צל, אין פה דשא, אין כאן אווירה. אני מציע שנחפש מקום אחר, כי פה לא ייפתח לנו התיאבון. אדוני היקר, התיאבון שלי פתוח לגמרי. הוא פרוץ! אבי, סבלנות. אני מסביר לך שארוחה כמו שאני עומד להכין, לא ראית בחיים שלך. בינתיים לא ראיתי אותה באמת בכלל. טוב, די. אתם מדברים כאילו שאתם מחליטים. פררה, אני ממש מתפלא עליך. למה? אכזבתני קשות. למה? אתה לא מסוגל להחליט. חבר'ה, אנחנו לא מספיק לאכול לפני ההופעה. המקום הזה יפה, הוא נהדר, אוכלים פה. אוקיי, בסדר. אם אתם לא רוצים רקע, אם אתם לא רוצים אווירה, אין בעיות, רק תדעו שזה ייקח קצת זמן. ביג דיל, ייקח 10 דקות. מה 10 דקות, יגאל? רק לקלף את המלפפונים זה חצי שעה. פררה, אני מתחנן אליך. אנחנו חברים, אני מוכן לאכול ביצה עם הקליפה. טוב, די, חבר'ה, בואו נוריד את הדברים מהאוטו, אוקיי? אבי, מה אתה מחכה? לך תוריד את הדברים. אפ. אבי, הצדנית. אני יודע, פררה, ציידנית. בוא, דום. בוא. את רוצה להעיף איתי? לא, יוני, אתה תעיף. אני אעיף מבט. יופי, יוני. וואו! תסתכלי איזה יופי! אני רואה. יש רוח נהדרת. יופי. יש רוח נהדרת, באמת. אני אנוח, יוני. נו, את חייבת לראות! אני רואה. זה משהו. אני רואה, יוני, אני איזה רואה. כיף! כן. הקרב! איפה הקרב? תירגעי, יוני, תשכבי. אני שוכבת. אסור לך לזוז. אסור לזוז. אסור שמחזור העולם שלך יזרום מהר. נכון שהארץ לא יתפשט, יוני, תרגע. אנחנו למדנו על זה בטבע. תשכבי, אני רץ להזיק עזרה. יוני! בואי, לאן אתה הולך, יוני? העקרב הזה לא חי לבד. יוני, העקרב לא חי לבד. יש לו כאן אמא, אבא, הנה דוד שלו. יוני, אני לא רוצה להישאר פה לבד. אסור שתזוזי. אני לא זז, גם אתה אל תזוז, יוני. אני מרגישה לא טוב, יוני, יש לי כבר סחרחורת. תרגעי. של מי היה הרעיון הזה, יוני? שלך. שלי להעיף עקרבים? עפיפונים. יוני, אל תזוז. אני חושב שיש לי רעיון. אני מרגישה לא טוב. תרגעי. פררה, עוד מעט תתחיל לאכול דשא. הנה, זה כבר מוכן. איזה ארוחה אתם עומדים לאכול, אתם עוד תברכו אותי. חבר'ה, אל תשאירו פה לכלוך, אוקיי? אוקיי. לא לשיר את תחת המרה. 4, נשר בחוץ, כל כך יפה. עוד לא אכלנו שום דבר. פררה, עזוב אותך תמזוג. סבלנות. איזה נוף, איזה אוויר, איזה עפיפון, בחיי. אבי, תראה שם רחוק איזה יופי של עפיפון. יגאל, מעניין את הסבתא שלי עכשיו עפיפון. תשים קצת בצלחת, פררה. אתם יודעים, יש לי הרגשה שתלוי שם שלט על החוט. SOS. מה זה SOS? זה כלום, זה פרסומת, חבר'ה, תרגעו. מה, זה יכול להיות שזה רציני, יגאל? איזה פרסומת, חבר'ה. אני אומר לך פרסומת, זה חברה SOS, זה קריאת הצלה בינלאומית. אני מקווה שראו את זה. יוני, יש גבול לכל טיול. אני באמת מרגישה רע. חבר'ה, חייבים לגשת לשם, נראה לי שמישהו בצרה. יגאל, אתה יודע מה? אני מקבל מה שאתה אומר, אה? נגמור לאכול והולכים לעזור להם. אבי, פיקוח נפש דוחה ביס, אוקיי? מה, אתם רוצים להגיד לי שכבר עושים הפסקה? זה לא בדיוק הפסקה, זה הפסקונת. חבר'ה, תפסיקו לקשקש, אוקיי? מתפצלים. אבי, אתה ואני ברגל,
פררה לוקח את הג'יפ, חכה לנו בצומת שם על הגבעה, אתה רואה? רגע, אבל למה ברגל? יש ג'יפ, בוא ניסע איתו. לא נראה לי שהג'יפ יוכל להיכנס לסבך הזה. אוקיי, קדימה, תתחיל לאסוף פררה. עוד לא בוא לקחתי תיקח ביס, את אבל. האלונקה, שמור לי על זה, שמור לי על זה. שמור לי. אל תאכל, אל תאכל. אוקיי, בוא, דום, בוא. יש עוד הרבה ללכת, סיגה. תפסיק לקטר, תפסיק. כל מה שאני אומר לך זה לקטר, תראה איזה גובה, זה מפחיד מאוד, זה למטה מים. משם זה לא נראה מים. שעה אנחנו כבר הולכים, לאן נגיע? זה הסטייל החדש שלך, אני שואל, אתה לא עונה. אני מעדיף לא לענות, כי ככל שאני עונה לך, השאלות שלך נעשות יותר גרועות. יופי, תודה רבה. קח את האלונקה, קח את הזה. איזה עצבים. דווקא עכשיו פאנצ'ר. יוני, קשה לי לנשום. יוני, אין לי אוויר. זהר. דוקר, תעצור רגע, יגאל. אבי, קח אלונקה, קרבי עלק, שום דבר. ששש. מה אתה שומע צילו. איפה? זה משם. בוא. דום, בוא הנה, אל תלך לשום מקום. תהיה איתנו. הצילו! בוא. דום, עזוב אותו, ילך לבד. דומי, לך נו מהר. בוא, דום. הנה. אז בוא יותר מהר. מהר! יופי, ליאורה, מישהו הגיע. תחזיקי איפה? מעמד. מה קרה? הייתה לי פגישה עם הקרב. צהוב, הקרב צהוב, אפשר למות מזה. הפאניקה שלך, אוקיי? איפה הקיצה? ביד. מתי זה קרה? לפני בערך 3/4 שעה. אוקיי, אבי, קדימה, האלונקה. חבל הזמן. מהר. בוא נשים אותה פה. יוני, תבוא איתנו. אנחנו נעזור לכם, יהיה בסדר. שנייה, בוא נעזור בעדינות. זהירות, אל תזיזי את היד. תשתדלי לא להזיז את היד. בזהירות, אבי. איזה רעיון היה לי להביא את האלונקה, אה? תרים. רגע, יגאל, רגע. לכיוון ההוא. כן, פררה בטח שם עם הג'יפ. יהיה בסדר. יוני, תן לי יד. יגאל, יותר מהר. אוי לפררה. קרב. מה קרה? ספר לך אחר כך. בוא תעזור, בוא. תן לי ידי דקה. חכה, תן לי לעבור לשם. לא, אני לשם. זהו, תרימו. תרים גבוה. יוני, תרים, יגאל. תרים, עוד. לא, זה לא טוב ככה. זה לא טוב. תן לי. אוקיי. זהו. יאללה, מהר. בסדר? יאללה, תעלו. איפה יוני? בוא, יוני. רגע, דום, חכה, אל תיסע, דומי, דודו, בוא הנה. סע. סע. בסדר? בסדר, יושבים? סע. כן. יותר לאט. איזה ארוחה מיוחדת. אבי. השתגעת? מה קרה? שכחת את ה... דום, עשה לי טובה, תשגיח פה שאף אחד לא ייגע לי באוכל. דיר בעלה. הופה!
אשר מעבר להרים. כל חופי הפלא, כל אדמי התכלת, כל הרכסים המושלגים, כל ימי הפלך שחלפו בדרך, כמה שלעוף כולם רוצים. תודה רבה, ילדות וילדים. יגאל. רגע, עוד לא סיימתי, רגע. נמצאים איתנו היום ילדים, מאיפה? עוד פעם? מטה יהודה, מועצה אזורית, נכון? יגאל, הם הבינו. אבי, מה קורה לך? תן לי לסיים, מה קורה לו פתאום, פררה? לא יודע. אנחנו נמצאים באווירה פסטורלית משגעת, אפשר לראות מפה את הר הרצל, את בית החולים הדסה, עין כרם, בית זית. אנחנו יודעים את זה, יגאל, זה ידוע. אבי, תן לבן אדם לדבר. אוקיי, אני חושב שזה הזמן המתאים להכריז על הפסקה של חצי שעה. תודה מה רבה. הפסקה, אבי? מה קרה לך? תגיד שאתה רוצה 40 דקות הפסקה, תודה רבה לכם. אני לא שמעתי שעושים חצי שעה הפסקה, שרנו שיר אחד בסך הכל, מה קורה לך פתאום? לא יודע. יגאל, אנחנו רוצים לאכול, גם הילדים פה נורא רעבים, ואתם ישר עם השירים. ילדים, נכון שאתם רעבים? לא! תראה מה זה ילדים מנומסים. הם מתים מרעב, אבל הם כל כך מנומסים שהם אומרים לא. זה מה שנקרא ילדים טובים ירושלים. אבי, אני ילד טוב ירושלים, ויש לי הרגשה שהיחיד שרעב פה זה אתה. אין תקווה איתכם, אין. מכם לא תצמח שום תקווה. התקווה היחידה יכולה לצמוח מענת עצמון! שר שיר באורחמה, שיר על ים, על כמה, על רגבי האדמה. היא ציפור של נחמה, המקננת בנשמה, כל כך טובה, כל כך תמימה, מתבוננת בחלומה. התקווה, התקווה, היא קרובה, היא מתעוררת. התקווה, התקווה, לשלום, לשלווה, לאהבה. נה נה נה, נה נה נה, ברעב וצמא מקיימת את עולמה, מרעשים של מלחמה לקול גדול שישמע. התקווה, התקווה, היא קרובה, היא מתעוררת. התקווה, התקווה, לשלום, לשלווה, לאהבה.
שומרת על הסוף. גם אם חורף עוד בינינו, האביב קרוב מאוד. התקווה, התקווה היא קרובה, היא מתעוררת. התקווה, התקווה לא עבדה, שוב היא חוזרת. התקווה, התקווה לשלום, לשלווה, לאהבה, לשלום, לשלווה, לאהבה, לשלום, לשלווה, לאהבה. תודה רבה לענת עצמון. ועכשיו אנחנו רוצים לעבור למשהו... תנני עוף. זה לא השיר הבא, מה קרה לו? בסדר, אני יודע מה השיר הבא. אוכל. מה אוכל? קדימה, מה זה אוכל? אוכל. מה אוכל, אבי? אז תנו איזה רמז, תנו רמז. אוקיי, אתה רוצה רמז? אני אתן לך רמז. זה לא שיר, זה קטע עם דגן. נפלא, נפלא, מושלם. דגן זה סוג של קמח שממנו עושים לחם שאפשר לאכול. אוי, מרדור, אתה זקוק לעזרה דחופה. אני לעזרה, איזה עזרה? עזרה דגן, עירית דגן. בבקשה! קבלו אותה. ומישה, הפסנתרן. יש לנו דוד אחד שאנחנו מאוד מאוד אוהבים אותו. דוד כזה מצחיק ומבולבל. שימו לב מה קורה לדוד הזה כל בוקר כשהוא קם. בוקר טוב, בוקר טוב, בוקר טוב. שימו לב, כל בוקר אותו דבר. כבר, כן, הנה. כן, כן. רק את הרגל השנייה. הכי משדור! כמעט. טרת, הצלחנו. מה זה? כמו שאמרתי לכם. השרוול. משהו פה לא בסדר. התבלבלתם. אתם לא יודעות רגליים שלכל רגל יש מכנס. לדוד המצחיק והמבולבל הזה שאנחנו כל כך אוהבים קוראים כמובן דודי שמחה. שלום דודי שמחה. שלום ילד, הכל בסדר? מה נשמע? מה שלומי? מה שלומך? מה שלומכי? מה שלומך? תגיד, הגעתי בדיוק בזמן? בדיוק בזמן. תגיד, הקולנוע הלכו היום? ההורים הלכו לקולנוע. נכון, התבלבלת. התבלבלת לגמרי, כרגיל. נו. תגיד, אז הגעתי בדיוק בזמן. הגעת בדיוק בזמן. אם הקולנוע, ההורים הלכו עם הקולנוע, אז אני יכול להיות היום הבייטיפיסטר שלך. מה? הבייסמיסטר שלך. מתי כבר תדע להגיד את המילה הזאת? הבייביפישר שלך, לא. השיימיניסטר, לא דומה בכלל. אפילו לא. תנסה מההתחלה. התבלבלת, רגע אחד. התבלבלת לגמרי. יש לזה גם שם בעברית. בבקשה. למה להתבלסך? להסתלבך. לא, נכון, מה שאמרתם. בעברית קוראים לזה המרשטף שלך. גם בעברית אתה לא יודע להגיד את זה. המרשטף שלך. זה אבוד, זה אבוד. נכון, השמרסיסטר שלך. אני מה שאמרתם שלך. ומה תעשה לי? אני אספר לך כל מיני סיפורים מצחיקים. כששואלים את דודי שמחה, מה שלומך? משיב דודי. חכה. וכששואלים את דודי, ומה השעה? משיב שמחה. מה השעה? השעה נאה. שואלים את דודי, מניין אתה בא או לאן אתה רץ? משיב דודי. מעין המפרץ ליש המפרץ. אומרים לדודי, הסתכל מה שאתה נועל. נע לך תחומה והשנייה מחבת. נבוך דודי ומתנצל. בחיי, חשבתי שט"ו בשבט. אומרים לדודי, אתה קצת מבולבל, לא? מסביר שמחה לאמור. זה מפני שהסבתא שלי בצל. שואלים את שמחה, את מי אתה אוהב יותר שמחה? את האבא שלך או את האמא שלך? משיב דודי. את הסב שלך. ומה תעשה כשתהיה קטן? שואלים את דודי לפעמים. אשחק כל היום בסיר של לפתן. ופעם נמצא שואל, נכון שאתה הדוד של העין הלל? כי מת דודי את מצחו מאוד וסח. רק שיש 50 בליל, 30 מעלות בצל. דודי שמחה מתגלח.
כשדודי שמחה מתגלח, עניין שהוא לרוב שוכח, אני בשקט מתפלח, את הדלת קצת פותח, מבלי ששמחה בי מרגיש, עומד אני ומסתכל, איך זה האיש, דודי שמחה, מתגלח. איך מברשתו ביד לוקח, ואיך קצף לחייו מורח, איך בשיחה דודי פותח, אז תשאלו עם מי? עם דודי שמחה שבראי, דודי שמחה אמיתי, משוחח. כל ילד במקומי היה ממש צוחק, אבל אני עומד לי בשקט ומתאפק. תחילה הוא מדבר בנחת, הוא מבקש מאת ההוא שבראי סתם ככה את פרצופו משם לקחת. אך כשהוא אינו מחזיר, דודי נוזף בו, חזרזיר! וטוב שבי אינו מרגיש, כי אז היה זה עסק ביש. וכשדודי כולו בקצף מקוצף, גם כובעו, גם החולצה, שואג ופתע, מחוצף, אני אקצוץ ממך קציצה. אני השרוולי צוחק, קשה להתאפק, וטוב שבי אינו מרגיש, כי אז היה זה עסק ביש. דודי כועס, דודי מזהיר, בברשתו שבאוויר. אם לא תחדל מזה קופיקו, אני אמרח לך את האפיקו. וכשדודי את פי פותח, ממש מבול משם קולח. הביטו איך הוא משתולל, אל מול הראי לשון שולח, ובמצחו בראי נוגח. אפשר מצחוק להתגלגל. לפתע, הופ! אליי סוף. מן הסיבוב הפתאומי, דודי כמעט נופל. ובקולו עליי צוהל, היי קוף, יצאת מן הראי סוף סוף. מרוב אימה ומהומה, ליבי כמעט פורח. ואז נחפש דודי שמחה, ובמברשתו את קצה חותמי מורח. תודה רבה! תראו מי הגיעו. שלום, אני נורא מבקשת סליחה, אני רואה שאתם בהופעה, אני לא רוצה להפריע, אני רק רוצה לומר לכם תודה, באמת תודה ממני רגע, יוני. רסביצ'ים, אני זוכרת. באמת תודה על שהצלתם אותי מהעקיצה של העקרב. העיקר שאת מרגישה טוב? אני מרגישה בסדר. רק פעם הבאה תיזהרי. האמת שהייתי צריכה להיזהר, היה כתוב לי בהורוסקופ, אני מזל תלה, היה כתוב לי להיזהר מהקרב. הסנדוויצ'ים. אני הבנתי שאתם הפסדתם בגללי ארוחה, אז קודם כל סליחה, ושנית, יש לי פה בשבילכם הפתעה. באמת תודה רבה לכם. וגם בשבילך. תודה רבה. באמת תודה. אוי, סליחה. אני נורא מבקשת סליחה באמת, אבל אני חשבתי שאתם שניים. הופה, היי. לא, פשוט, לא ידעתי שאתם הופה, היי, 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 היי. כיפה קלופי! היי! רדנו לופי! היי! שלישית לופי! היי, היי, היי! ידעתי שמכם לא תצמח לי ישועה. ביס, ביס, ביס! אנחנו רוצים להודות לכפר הנוער החקלאי עין כרם, שאירח אותנו נפלא היום, וכמובן לאורחים הנהדרים שלנו, ענת עצמון, ירוסלב יעקובוביץ', עזרא ועירית דגן, וכמובן לאחת ויחידה, חני נחמיאס ויוני. בואו איתנו וחזק, כולם. הופה הופה